אנחנו עיקריים? וחזרתם אלינו, והסתכלו מה מצאנו, מערת וילג'רים. מגניב. אתם זוכרים שבפרקים הראשונים גם שיחקתי במערות וילג'רים, אבל מתנו. כן, זה היה מה. בגלל שאני ואוהד מצאנו שם, אוהד כמובן מצא ספאונר ואני והוא נלחמנו שם כמו משוגעים ומתנו. אבל למדנו לקח, לא עושים יותר טוב. אני מוצא את הספאונרים. ספאונר הם כאלה מושכים אנשים באמת. כמו גולד. רגע, באיזה מקום? 21, ספאונר זומבי! צריך זומבי? מצאתי ספאונר של זומבים! תבוא לכאן מהר לפני שיצא זומבי! רציני? כן! כי אני אגיד לך מה קיבלתי מהתיבה? מה? תסתכל מה יש לי ביד. תסתכל מה יש לי ביד. מה השגת ממנה? אתה רואה? אפשר את השנייה? מה זה? IV כזה. מה זה פורצ'ן? לפי שזה IV? כן. לקחתי משם את הכל, וסתכל גם על יש. מה עוד אחד? מה זה? פורטון I? לא רע. מה זה? זה ספרים מחושפים. לא, אבל מה זה פורצ'ן? שנייה. תן לי את זה. פורג'ן זה המזל. אז תביא. ותן לי את מה שאני עושה, תן לי את הספר שלי. ואני השגתי יעילות. רוצה את הספר שלך על דיימונד? לא, אנחנו מתחלקים בשתי הספרים האלה. יעילות זה הדבר הכי קל להשיג, אני אומר לך. אתה עושה לפיקס שלך שם, אתה עושה לא, אבל לכל אחד יש דברים אישיים, אתה יודע. רק במיינד אנחנו מתחלקים. אבל בספרים... כן. רוצה דיימונד אחד על הספר? לא, יש לנו את אותם הספרים. לא, אנחנו עם אותם הספרים. מצאתי את האינטר של... מצאת את מה? את הבטן של... מסתכל, הנה פה. יפה. זה כזה מוגד. אנחנו במערה אז הזאת. זה איתך אליי. כן, תשתגע. תסתכל, הנה זה האמצע של המערה. מגש... מגניב. יש פה מלא גם מים. אתה צריך פיקקס? לא, אני לא צריך. טוב, אני הולך לחור במקום שאני הייתי שם לפני שנייה. טוב, ביי. אבל במערת וילג'ר, להגיד לך אני הכי אוהב שאתה יכול למצוא איירון כל שנייה, נכון? כן. אתה כל שנייה מוצא איירון. כזה אנחנו מוצאים אני ואתה דיימונד כזה בתוך צ'סט. במערת וילג'רים, כמה דיימונד הכי הרבה מצאת במערת וילג'רים? הרבה? כן. אני אחד. אני 10. מה? יהיה קמצנים האלה כל הזמן מביאים אחד. גם לי. פשוט מצאתי מלא טובות. כן. אבל בכל טבע הם מביאים דיימונד אחד, אבל איזה קמצנים, באמת. כאילו, בדרך כלל, מה זה כמו שאני? יש לך שם דיימונד. למה אני חייב דיימונד אחד? מה, אני לא כזה... יש שתי טובות, אז כמה סיכויים שחשתי דיימונד ואז תוכל להכי חרב. אני יכול להשתגר עליך, אתה לא בסכנה? יש כאלה שיש בהם 5, יש גם כאלה, על פעם אחת מצאתי בטבע שהבא, 6 דיימונד. זה רק פעמים, לפעמים כאלה קורה.
זה כזה פעמים חד פעמים. אחד מאיתנו יצטרך למות כדי לעלות למעלה, כי אני לא יודעת. יצטרך למות? כן, וזה יהיה אתה. אני מצטער כי אני לא רוצה למות, אבל אני גם מצטער גם לצופים, כי לא אוהבים לראות את עצמם למות, בדרך כלל. אבל גל, אני מצטער, אבל אחר כך נעשה. טוב, אבל לא עכשיו, לא עכשיו. לא, אחר כך. איזה עכשיו, בואו קודם כל נמצאת את המקום הזה. ואני לא מצאת אותי, בוא תגיד לי אחת. לא. לא מצאת אפילו אחד. מצאת 32. כמה, להגיד לך כמה איירון יש לי? כמה מה יש לך? איירון. איירון? 38. יש לך קצת כל. כי אני לא שיחקתי. להגיד לך כמה יש? נו, כמה? 50. זה הרבה. ויש לי בבית מחומם בתנור שלי, אתה ראית? לא. כמה רדסטון יש לך? אני בטוח עוקף אותך ברדסטון. 54. יש לי כמה סטאקים טובים של רדסטון. יש לי סטאק ומשהו נראה. להגיד לך משהו? נו. אני אשגר אותך אליי. למה? אל תשגר, אל תשגר, אל תשגר. אם אתה משגר. תגיד אם אתה משגר אבל גם. אני גם מחפש כאן משהו. וואי. גל, אני רוצה... טוב, תשגר. זה לא משהו נדיר אבל... שגרתי לך... לא משנה, עזוב. אתה זוכר את המערה? להגיד לך מה זו המערה הזאתי? זה המערה של ההתחלה. מצאתי בסימנים של ההתחלה שהתפוצצו קריפרים עליי. מה, בהתחלה? כן, מצאתי בסימנים שקריפר התפוצץ עליי. נו, בטח כזה. וואי, שנייה, אתה זוכר את האבנים האלה? אתה זוכר את האבנים האלה? כן, אבל איפה ספאונר? מצאנו את הספאונר הזה איפשהו כאן. לא מצאנו ספאונר. התפצלנו לשני חלקים. זה היה כאילו... אוי, אללה. לא מאמין. וחלש הדברים שאני לא שם. לא היה לנו דיימונד. לא היה לנו דיימונד, במזל. שנייה, היה לנו דיימונד או שלא? היה לנו דיימונד או שלא? להכין? להשתמש כאילו בהם? לא, היה לנו דיימונד מתי שמתנו בפעם הבאה מהוויליג'רים. לא. אתה יכול גם לראות בסרטון. מה אתה ספאונר? אני לוקח את מה שיש בתיבות. עוד משהו סקלטוני. Не захотела будить, я это уже поняла. Все. יש! Нет, сахар. נו מה? עוד ספר. תראה לי. תעזור לי בספר. Нет, сахарка. חבר שלי, אנחנו עושים את Все, הספר. спать, короче, 6 часов утра встала. אתה יודע מה זה? אז טוב, אז נגמור את הסרטון הזה, יאללה ביי. תעשו לייקים, סאבים.